שלום וברכה לכולם. שיהיה לכולם יום נפלא ושמח, שנזכה לעשות רצון השם מתוך שמחה ובריאות הנפש והגוף. אומרת התורה, פרק ממי, ולא יכול יוסף להתאפק לכל הניצבים עליו, ויקרא הוציאו כל איש מעליי ולא עמד איש איתו בהתוודע יוסף אל אחיו. אומר רבנו חיים בן רבי משה בן עטר, רבנו האור החיים הקדוש, זכותו תגן עלינו כל ישראל אמן. מה פירוש ולא יכול יוסף להתאפק? אומר רבנו האור החיים הקדוש, בדרך כלל שאומרים לאנשים, נגמר, היו אנשים, אומרים עכשיו, תצאו, אז אנשים יוצאים בעצלתיים, במיתון, לא יוצאים עכשיו מהר ולפנות מהר את החדר. אנשים יוצאים ברוגע, בקצב שלהם, מה שנקרא. אומרת התורה, ולא יכול בסוף להתאפק. יוסף לא יכול להתאפק עד שכולם, לחכות שכולם יצאו עכשיו בעצלתיים. לכן, הוא הודיע, אמר, לכל הניצבים עליו, אמר, ויקרא, הוציאו כל איש מעליי. יוסף לא יכול להתאפק שהם ייצאו עכשיו לאט, אז הוא קורא לכל המשרתים שלו, תוציאו מהר, שילכו מהר, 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 לצאת, לפנות את החדר מהר. ולא עמד איש איתו בהתוודע יוסף אל אחיו. אומר רבן האור החיים הקדוש, ברור שלא היה שם איש, מתי שהוא סיפר את זה, הרי ראינו שהוא הוציא את כולם. אלא התורה אומרת לך, מה הסיבה שהוא לא רצה שיהיה שם אף אחד? הרי, אם מישהו הרי ימשיך לקרוא את הפסוקים הלאה, הוא יראה כתוב, ויתן את קולו בבכי, וישמעו מצרים וישמע בית פרעה. זאת אומרת, שמעו שיוסף בוכה, ובית פרעה שמע שהאחים של יוסף הגיעו, אז מה זה עכשיו, ולא עמד איש איתו בהתוודע יוסף אל אחיו? אומר רבנו האור החיים הקדוש דבר נפלא. יוסף אומר לאחים שלו, כתוב בפסוק ג', ויאמר יוסף אל אחיו, אני יוסף אחיכם, כן, אני יוסף, העוד אבי חי. ואז הוא אומר להם אחר כך, אני יוסף אחיכם, אשר מכרתם אותי מצרימה. ואמר, אני יוסף אחיכם, אשר מכרתם אותי מצרים. יוסף לא יכול להגיד להם סתם שהוא אח שלהם. מי אמר, אולי אתה סתם ממציא. הוא אומר להם משהו שרק הוא והם יודעים. מכרתם אותי מצרימה. אומר רבן האור החיים הקדוש, יוסף לא היה אכפת לו שישמעו שהוא בוכה. כמו שכתוב אחר כך, שבית פרעה אמרו שהוא בוכה. אבל הוא לא רצה לבייש אותם שישמעו שהם מכרו את אח שלהם. לכן את זה בהתוודע יוסף אל אחיו. למה הוא אמר להוציאו כל איש מעליי? לא כי הוא רצה שישמעו שהאחים שלו מגיעים, הרי הם ישמעו אחר כך שהוא בוכה, כמו שכתוב אחר כך. אבל הוא לא רצה בהתוודע, הוא לא רצה שישמעו שהם מכרו אותו. את הדבר הזה אשר מכרתם אותי מצרים, הזה יוסף לא רצה שאף אחד ישמע. השם מזכנו לעובדו בלבב שלם שנזכה לעשות רצון השם. מתוך שמחה ובריאות הנפש והגוף, שיהיה לכולנו יום טוב ומבורך ובשורות טובות.